אמא שואלת את עומריקי מה הוא עושה. מה אתה עושה? אני מודק את זה פה. אתה שם את הצורות פה? ככה. איזה צורה זאת? משולש. משולש. מה הצורה הזאת? מה זה הצורה הזאת? הבן. מלבן. מה אז זה איפה, מה? לאן הוא שייך המלבן? לפה. לפה. מה זה שייך? מה זה? זה גם מלבן לדעתי. מה זה? מה זה? משולש. משולש. אז תשים אותו במקום. פה. אוקיי. למעלה. למעלה. ריבוע. זה לא היה ריבוע. מה זה? זה היה מין גשר כזה. מה זה? נכון? היה לו חצי עיגול כזה ריק. ריבוי. מה זה? איזה צבע זה? מה זה? מה זה? ריבוע. זה ריבוע, מצד אחד זה ריבוע ומצד שני זה נראה כמו מלבן. נכון? תלוי איך מסתכלים על מה זה. זה? מצד אחד זה נראה כמו ריבוע, מה זה? כאן איפה שאתה מסתכל זה נראה כמו ריבוע, ומהצד השני זה נראה כמו מלבן. פה ריבוע. נכון. פה זה נראה כמו ריבוע, נכון? איזה צבע? ירוק. נכון. ואיך קוראים לך, ילד? עומרק. תגיד שוב. עומרק. עומריק? עומרק. ומי קורא לך שפינוזה? אבא. סבא קורא לך שפינוזה? מי קורא לך שפינוזה? אבא. מי? סבתא. סבתא. מה פתאום? סבתא. מה פתאום? סבתא. אתה מבולבל. סבתא. עכשיו תגיד ביי ביי.